לפני יותר משנה אספר לכם על מונית הכסף של הנהג יוסי דמתי, שמעלה נוסעים ועושה להם שעשועון. אפילו אז אני ושיילי גילינו שאנחנו לא כאלה חכמים. אבל דמתי הנהג צריך להתחדש, ועכשיו, שימו לב, הוא משיק את מונית הקריוקי הראשונה בישראל. כן, כן, מה שאתם שומעים, אנחנו שלחנו את... מי אם לא? יובל פרידמן לנסיעת מבחן. יובל, שלום. אהלן גיא, מה העניינים? מה זה מונית הקריוקי בכלל? תן לנו איזה... בוא'נה, אתה חייב לראות את הדבר הזה, גיא. איזה טירוף מה שהולך פה, אני כאן עם יוסי דמתי. יא וואלדי, מה קורה נשמה? הכל טוב? גיא לגר, אוהבים אותך נשמה. אני זוכר אותו מהפעם הקודמת. יובל פרידמן, אתה תותח על. שיסביר מה הרעיון עכשיו עם הפטנט החדש הזה. בוא תסביר לנו מה קורה פה עכשיו. וואלה, שדרגתי את המונית שלי, אחי. אז היה לי כביכול, כמונית הכסף, כל זה, רציתי קצת להשתדרג, גם אנשים אמרו לי, ואיזה נהג מונית אחד, חבר שלי, ופה ושם, שים קריוקי, מיקרופונים במונית וכל זה, שער עליי הרעיון, קניתי מיקסר לאוטו פה, הכל מקצרי פה, ואני נותן פה לאנשים לשיר כל לילה. כל לילה, שם להם פה קריוקי, פלייבקים מכל הסוגים, מכל סוג של... אבל איך אנשים מגיבים שהם פתאום עולים במונית רואים קריוקי? חבל לך על הזמן, אין דברים כאלה. אתה יודע איזה קטלני זה? משהו פצצה. הם לא מבינים לאן הם נכנסים, זה נסיעה בוא נגיד, זה חוויית נסיעה שאנשים לא רוצים לרדת מהאוטו. תגיד, אבל זה עולה עוד יותר כסף? אותו כסף רגיל, אחי, אפילו לבן אדם עונה מה הוא רוצה, נסתדר איתו, אחי. הכל על הכל, הבעיה שבן אדם עולה למונית ולא רוצה לרדת בסוף הנסיעה. אתה לא יודע איזה לחץ יש לי פה, אחי. משהו פול, זה מטורף. זה סולד אאוט. איך אתה שומר אבל השפיות עם כל המזייפים שעולים לך פה? וואלה, אני מי שמזייף, אני מוריד אותי טיקטק, אני רוצה את הזמרים המגזרים. אני מקווה לשרוד פה נסיעה. חבל לך על הזמן, אחי. מה אנשים הכי אוהבים לשיר? הכי אוהבים בדרך כלל את הז'אנר הים תיכוני, כמו ליאור נרקיס לדוגמה. אבל לא עולים לך פה אשכנזים קצת? עולים פה גם, אז אני שם להם קצת מגבל, שם להם 80, שנות ה-80 וכאלה. מה, בא לך פעם איזה מישהו עולה, תביא לי עופרה חזה ככה? בדיוק, בא לי, אז אם נגיד זה במידה ואין לי מאלה מהאשכנזים, כמו שאתה אומר כביכול, שחס וחלילה אני לא בן אדם גזעני, אני שם לו דרך היוטיוב, מה שהוא רוצה, מה שהוא מבקש בשנייה. בשנייה אני מעלה לו פלייבק מהיוטיוב, אין לי זה אונליין באותו רגע. איך זה תורם לך לביזנס, הקריוקי? איך זה תורם לי? זה מוסיף לי יותר עבודה. כולם מעדיפים לנסוע איתי. מה, אנשים מתקשרים אליך במיוחד, אומרים לי, יוסי דמתי, תגיע אליי, אני בא לי מונית קריוקי. אני כבר אדם שלא עוצר לאנשים ברחוב בכלל. בוא נגיד, אני שברתי את כל נהגי המוניות בארץ, אף אחד לא יכול עליי. בעקבות מי שאני ומה שאני עם כל המונית שלי, אנשים רוצים אותי. בוא לדוגמה סופי שבוע, אני נכנס לנמל תל אביב, כל זה, אנשים רבים עליי מכות. יובל, אבל מה דעתך להדגים? אתם מדברים יותר מדי, קריוקי, זה מוכר לך. יאללה, גיא. לך אפילו על אותו שיר. שלום, גיא. את מושלמת! יאללה, צא לדרך! תני לי הזדמנות ללכת. אני בחור פנוי ויד, אצלי בלב מספר אחת, רק תגידי לי מתי תהיי שלי? אני בחור פנוי ויד, אצלי בלב מספר אחת, אז רק תגידי לי מתי תהיי שלי? ערב טוב! פוצה סרט! עוד מעט שולחים לכם משטרה, איזה רעש שאתם עושים ברחובות. מי שאוהב אתכם, מי ששונא אתכם שימות. טוב, יובל, אני מניח שאתה תמשיך שם מעד הבוקר, כבר תתלווה אליו. יובל! יאללה גיא, לילה טוב! תודה, ביי, טוב. אני ממשיך פה בחפלה! אני בחור פנוי ויד, אצלי בלב מספר אחת, רק תגידי לי מתי תהיי שלי? כן, ביי ביי. יוסי דמתי, עוד 5 דקות אנחנו מסיימים, תחכה לנו למטה, אני ואת נעשה איזה דואט. בינתיים